שלום אלכסנדר פפקוב אנחנו חוזרים אה, ל-2014 ועוסקים היום בקרבות הקיטור הדרומי בבקשה כן. שלום דוקטור אורי מילשטיין אז אה, בוא אני רגע בקצרה אפעיל שיתוף מסך להזכיר איפה היינו היינו בנקודה הזאת שהאוקראינים בשיא ההתקדמות שלהם הם כבשו את רוב אזור הגבול eh, פה מדרום, eh, התקדמו פה באמצע, התקדמו גם פה בניסיון לנתק eh, את האזור של דוניאצק מהאזור של לוגנסק, היה עוד ניסיון קטן פה ועוד eh, ניסיון קטן פה, הם כיתרו גם את eh, לוגנסק, eh, הכיתור לא היה מלא אבל הם כן ניתקו עיר של חצי מיליון אנשים ממים וחשמל eh, למשך חודשיים. אז הם שם נהנו, ובפעם האחרונה עצרנו כאשר uh, סטרוקוב uh, הצליח uh, להשתלט על uh, כמות גדולה של, גדולה, uh, 30 טנקים ועוד מצא uh, כמות דומה של נגמשים, וניסה uh, uh, להכריע את uh, שלוש החטיבות של הצבא האוקראיני שהתקדמו לאורך הגבול. עם השלושים טנקים האלה שהוא תפס. וזה מביא אותנו לקרב מארי נפקה. מארי נפקה זה בערך פה, ליד יש פה עיירה סוורדלובסק. מארי נפקה זה הכפר שלידו נמצא המעבר גבול. יש שם ממש בסיס בסדר גודל גדודי, שהאוקראינים החזיקו אותו, כמו שסיפרתי, בתחילת ה... באביב הם שלחו את כל מה שהיה להם להיות בגבול ונשארו שם וזה היה אחד המוצבים שהחזיק מעמד בתנאים של מצור של הבדלנים וסטרוקוב נסע העביר את הכוח לשם כדי להילחם בהם טוב, נקודת המפגש של הגבול ולמעשה היעד של כל מבצע קורדון, מה שאמרתי של האוקראינים לסגור את הגבול, היה מעבר הגבול הזה ליד הכפר מרינובקה, זה השפיץ הקטן שם. כמו שסיפרתי, הבדלנים היו במרוץ נואש להחזיק את הגבול עם רוסיה פתוח ולגרום למשמר הגבול האוקראיני, שחמוש בטנקים ונגמ"שים, להיכנע לפני שהכוחות של מבצע קורדון הצליחו לחבור אליהם. מארי נפקה היה אחד המקומות שכן קיימו את הפקודה לירות על מכוניות של פליטים ולכן בסביבה שלו היו קרבות, נו, התנגשויות קרבות כבדים כבר כמה חודשים אבל הפלוגה פלוס במתחם המבוצר הזה החזיקה מעמד מול המתקפות של הבדלנים אחרי כישלון המתקפה על סבור מגילה האוקראינים איבדו שם בין שליש לחצי מעתודות השריון שלהם בקרב על גבעה יחסית חסרת משמעות. מפקדי הכוח האוקראיני אה, קיבלו את ההחלטה לשלוח את רוב השריון הנותר שלהם צפונה עד אה, אותה מרי נפקה, כדי למלא את המשימה המבצעית שלהם ולקוות שבזה שהם ישלחו את העתודות השריון אה, צפונה הם ימשכו אליהם את רוב הכוחות הבדלניים ובכך יאפשרו התקדמות בגזרות האחרות שזה בערך מה שקרה גם אל מרינובקה אה, הגיע כוח של אה, שתיים וחצי חטיבות אה, חטיבות יהיו אוקראיניות אין, אני מגדיר את זה כחטיבה כמו שאמרתי זה מיין קאמפ גרופה של איזה 20-30 טנקים 40-50 נגמ"שים קצת אה, ארטילריה של האוקראינים לא של הבדלנים כן. כן, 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 זה, הנה, יש לי פה ציור סכמטי. הנה, אז היה לנו פה, השלוש האלה זה מסביב לאילווייסק, ופה היה 1, 2, 3, 4, 5, 6, הם התקדמו פה, צפונה, היו פה כבר שניים בערך, והם, פה זה היה סעור מגילה, והם החליטו שאת... כל הכוח הזה פשוט יזרימו אותו הלאה, מתוך ציפייה שהשלוש האלה ינצחו ויסגרו את הרווח או ירחיבו את המסדרון. וסטרילקוב, בזכות הטנקים שנתפסו בשחטיורסק, חיכה לרגע המושלם ובעצם ניתק את הכביש הבודד הזה. שחיבר את הקבוצה שהייתה שם בסדר גודל שהוא כבר אה, אוגדתי מהכוח אה, מול סבור מגילה שנשאר וגם ביצע, אה, אני קראתי לזה קרב הדגמתי קטן שמנע מהקבוצה ליד לוגנסק זה האלה בצפון, אה, לחבור אליהם, כאילו להתקדם אה, דרומה. היה איזה סיפור שאני לא... איך אני אגיד את זה? אני לא לגמרי משוכנע שהוא אמיתי, אבל היה סיפור שהיה איזה כוח של 300 צנחנים אוקראינים שעלו על נגמ"שים, וזה נקרא הפשיטה הגדולה, שהם נסעו שם איזה 400 קילומטר דרך השטח של הבדלנים, והשמידו איזה 4-5 מחסומים, ובסוף כן הצליחו מצפון להגיע לאזור המכותר הזה, אבל... לא ראיתי וידאו, אני לא בטוח שזה קרה. שוב, זו מלחמה שבה רמות התעמולה השקרית הן כאלה שיכול להיות שהמציאו את כל הסיפור, ויכול להיות שהוא גם נכון. אני באמת שלא בטוח אם זה היה או לא היה, אבל... טוב. אז גם אם הגיע כוח, הם לא הצליחו לפתוח את המסדרון מכיוון צפונה, וה... האפיזודה הזאת של הריכוז של כל החלקים מהשש החטיבות האוקראיניות יצרה את מה שיקרא מאוחר יותר סקטור D. סקטור D. ועכשיו סטרנקוב העלה רעיון אפילו עוד יותר יפה, להעלות את גובה ההימור ואת מעט הכוחות שהיו בעיר לוגנסק, שאני אזכיר עוד הפעם, זה עיר שהייתה... כבר חודש תחת מצור חלקי שניתקו בה את מים החשמל וכל הכבישים הסלולים אה, נשלטים על ידי האוקראיני, הוא החליט להוציא את מעט עתודות השריון שהיה בה כדי לנסות להכריע את השלוש חטיבות שנמצאות אה, שם בסקטור די הזה. אה, הוא, עם שאריות התחמושת שלו הוא אה, ביצע ירי הטרדה והיה לו בעצם כוח של אוגדה ובצורה אנטי צבאית הייתי אומר הוא להפך פיזר את האוגדה שלו לפלוגות נפרדות שיבצעו ירי הטרדה יבצעו מערבים בסדר גודל של מחלקה או אפילו פחות כדי למנוע מהאוקראינים שנמצאים בסקטור D הזה יכולת תמרון ותוך כדי הוא קורא להם, כמו שאמרתי, ההסכם הסטנדרטי לנטוש את הכלים הכבדים תמורת אפשרות לצאת מהקיטור. האוקראינים מצד אחד יודעים שיש להם יתרון מספרי מאוד גדול על הכוח שמולם, אבל כל ניסיון לתמרן נתקל בהתנגדות. גם אם זו התנגדות לא חזקה, הם עדיין צריכים, איך אני אגדיר את זה בשפה הצבאית? אצלנו בצה״ל יש מוכנות לחימה גבוהה, זאת אומרת נתקלנו ואנשים יודעים מה לעשות, בצבא האוקראיני בטח של אז לא היה רמת מוכנות כזאת שברגע אחד פלוגה יכולה לצאת למצב ולסמוך על עצמם שהם ידעו להתמודד איתו. זאת אומרת לא, לא הייתה יכולת אילתור כן, וראינו שאפילו במתקפות יחסית מתוכננות על איזה כפר של 10-15 בתים, עדיין הם לא, הם לא מאומנים מספיק בדרג ה, אפילו הפיקודי הנמוך כדי לבצע את המתקפה הזאת בלי לספוג נפגעים כבדים. אני אזכיר פה מהפרק הקודם על ימפיל, בזמן שעשיתי את הריסרצ' לפרק הנוכחי, ראיתי שבימפיל זה איפה ש... כולם ברחו וסטילרקוב מצא את עצמו הכי קדמי אפילו שם האוקראינים ספגו, מצאתי רשימת שמות שלהם 16 הרוגים ו-40 פצועים וזה בתנאים שמולם יש חיילים בלי פיקוד, בלי ניסיון שברחו ונטשו את הנשק מאחור אפילו בקרב מהסוג הזה הם ספגו אבדות שבישראל היו נחשבות לכבדות ביותר אז טוב, נחזור לעניין. המטה הכללי של אוקראינה החליטו להמר גם הם ושלחו את שארית הכוחות המשוריינים בסביבות סאור מגיר, זאת אומרת את כל השש שם שלחו אה, לפ... לנסות לפרוץ בכוח את המסדרון לאוגדה המוקפת, הנצורה וכחלק מתוכנית ערמומית במיוחד סטילוקוב הסיר את המחסומים שבדרך אבל פיזר הרבה מאוד מוקשי נ"א כדי שכמה שיותר טנקים ונגמ"שים בדרך יפרסו זחל ואז בזמן שהאוקראינים הם הרי הם, הם שועטים לעבר הכוח המכותר כדי להציל אותם אז פשוט הבדלנים יאספו כשלל טנקים שפרסו זחל זה, זה בעיה שלא כזה קשה לפתור ואז יאספו אותם כשלל וגם הוא, אמרתי, היה לו רקע בארטילריה, הוא אישית הסתובב באזור וטיווח מראש את כל הצמתים והיה מפעיל עליהם ארטילריה ברגע שטורי השריון האוקראינים עוברים דרכם. ועוד הפעם בארטילריה, נו, לך לא צריך לספר על הצופים, כן? בדרך כלל נגד רכב משוריין, אלא אם זה פגיעה ממש ממש ישירה, זה לא עושה נזק. אבל זה כן יכול לגרום שם לאיזה דליפה של שמן, או עוד פעם לפרוס זחל, ותחת ארטילרי אף אחד לא יישאר שם חצי שעה לתקן אותו, הם יקפצו על הטנק או הנגמש הקרוב וימשיכו לנסוע. ועוד פעם, לבדלנים יישאר כמה שיותר ציוד. וכן, היה להם מאמץ לתפוס במצב יחסית תקין כמה שיותר כלים, ובכוונה לאפשר לאוקראינים במסה העיקרית שלהם כן להגיע לאותה אה, מארי נצורה. יש לי פה, מצאתי איזה מפה יחסית מפורטת של זה. הנה, זה זה היה מארי נפקא של הפלוגה 79 ו... היה כוח שהגיע אליהם, הם uh, ניסו להתחיל לתמרן פה, נתקלו פה במערב, פה במערב, פה במערב, פה במערב, פה הם ניסו uh, חצייה של נער להתפצל לשניים, בשניהם היה מערב, פה מערב, פה מערב, פה מערב, פה מערב. הם דיווחו כל הדרך שיורים עליהם ארטילריה וגראדים מהאזור של המעבר לגבול הרוסי, ופשוט uh, בכל ה... המרחקים פה הם... Uh, אני לא יודע, הרוחב של הדף הזה זה אולי 40-50 קילומטר, בנסיעה ישירה זה לא היה בעיה, אבל בגלל שהם היו תחת אש והיו צריכים לעשות תמרונים, אז בעצם עד שהם הגיעו לפה כבר נגמר להם הדלק והם לא הביאו איתם רזרבות. אה, טוב, נמשיך ב... אה, באותה תקופה אה, התחילו שינויים ביחס של אה, נקרא לזה צמרת הביטחון הרוסית לאירוע. לכל הבדלנים. פוטין שלח טור של 200 משאיות עם עזרה הומניטרית, זה לפחות מה שאומרים שהיה שם לאזור, ולמרות שהצד הרוסי, לפחות פומבית, הסכימו שיהיה פיקוח של הצלב האדום וה-OSCE, ואפילו משמר הגבול האוקראיני אם הם רוצים, עדיין ממשלת אוקראינה הרשמית לא נתנה להם אישור להיכנס לאזור. ובסופו של דבר הבדלנים ביצעו סדרה של הסתערויות שכבשו כמה מעברי גבול קטנים יותר כי עוד הפעם כמו שאמרתי הם... האזורים של הגבול הם ריגזו לתוך מרינקה כמה שיותר כוחות כי הייתה ציפייה שיפרצו לשם מסדרון אז אלה שכן עזבו את הבסיס עזבו את הבסיס ועברו למרינקה ובגלל זה כמה ממעברי הגבול האחרים נחלשו ברמה שהיה אפשר לכבוש אותם. <אח> ובסוף המשאיות האלה נכנסו ללא אישור אוקראיני, וזה יצר מעין תקדים שכמו שאמרתי, עד אז רוב האמל"ח הרוסי הוברח בצורה שהשלטון הרשמי הרוסי לא בדיוק תמך בזה, אבל מרגע שנוצרו... נוצר התקדים שמשאיות יכולות לעבור הלוך וחזור מהשטח של הבדלנים לשטח רוסיה, הברחת האמל"ח נהייתה פחות בעייתית וכמויות גדולות של ציוד צבאי סובייטי התחילו לזרום אל הבדלנים. פה נקודה קצת יותר תיאורטית, בניגוד למלחמות של עיראק ואפגניסטן שבהם הג'יהאדיסטים פחדו מקרבות בשטח פתוח מול שיירות אמריקניות, הבדלנים כחירקל בשדות פתוחים היו מבצעים מתקפות נגד שיירות אוקראיניות והיו מסבים להם נפגעים רבים. Uh, הנוכחות בכמויות גדולות של RPG-7 וחוסר היכולת של חיל האוויר האוקראיני בעיקר לדכא ריכוזים בשטח הפך את הכבישים uh, הצירים למסוכנים מדי למעבר אפילו בשיירות אפילו בשיירות מלוות בטנקים מצב שמזכיר קצת את השלב הראשון של מלחמת החורף, נו הסובייטים מול פינלנד. הבדלנים היו מנתקים את הקשר בין משלטים, בין מחסומים, ולאוקראינים שוב התחילה להיגמר האספקה, ואז כשהם נפרסים על רצועה, חותכים את הכבישים ביניהם ונוצרים כמה ריכוזים שכל אחד מהם אפשר לחסל בנפרד. והמטה uh, הכללי האוקראיני לא הפיק לקחים וחזר על הטעות שהוא עשה באביב ובמקום uh, להגיד לכולם לסגת מהאזור הזה, הוא אמר לכוחות האלה שכבר היו מנותקים להתבצר במקום ולחכות שיחלצו אותם. זאת אומרת, היה להם את ה... Uh, במרינופקה את הפלוגה וחצי הזאת, לחלץ את הפלוגה שלחו שלוש חטיבות. השלוש חטיבות נלכדו שם, שלחו לשם עוד שלוש חטיבות. כבר שש חטיבות נלכדו שם, הם אומרים להם לא, גם אתם תישארו שם, אנחנו גם אליכם נשלח מישהו. אה, אין הפקת לקחים, אין. אה, היה מקומות כמו אה, שדה התעופה אה, דרומית ללוגנסק, ששם האוקראינים גם, אה, כמו שאמרתי, התחיל זרם גדול של RPG-7, ו... הכוחות המתקדמים נוצרו נותרים, אז היה שם שדה תעופה והיה שם איזה חטיבה אוקראיני שהתבצרה בו והם ציפו שהחיל האוויר האוקראיני בעזרת מטוסי תובלה יעביר להם אספקה. והבדלנים, כמו שאמרתי, בשלב הזה יש להם את הבוק, אפילו בלי הבוק יש טילי כתף, ומשהו כמו ארבע או חמישה מטוסי תובלה הופלו מעל שדה התעופה הזה בניסיון להביא להם אספקה. היה אפשר לשאול למה אחרי השני הם ממשיכים לטוס? שאלה מטופשת, אין הפקת לקחים. אבל בניגוד לאביב, עכשיו לבדלנים היה כבר ארטילריה כבדה, היה להם טילי נ"ט מונחה, היה להם טנקים. וכמו שאמרתי... כל, כל, זה, כל זה הם קיבלו מהרוסים או שהם לקחו שלל מהאוקראינים? גם זה וגם זה, מה הפרופורציות? אף אחד לא יודע, אף אחד גם לא ידע. אבל uh, בהחלט גם מזה וגם מזה. Uh, וכמו שאמרתי, היה האשמות שיש uh, תקיפות של גראדים. אגב, באיזה, משל... באיזה חודש זה היה הקראה yeah. לאירועים האלה? זה אנחנו מדברים על uh, סוף יולי, תחילת אוגוסט. כן. Yeah. זה היה תקופה של שבועיים, שלוש, של קרבות מאוד מאוד אינטנסיביים. Uh, יש לי פה איפשהו אפילו מפה שאומרת uh, בכל קרב uh, uh, באיזה תאריך הוא היה. Uh, טוב, uh, האוקראינים uh, מרכזים במקום קטן, שש חטיבות בשטח יחסית קטן, והם סופגים כמויות גדולות של נפגעים, uh, ובעצם יש להם קרבות, והמלאי תחמושת שהם הגיעו איתו בעצם בתוך שבוע-שבועיים שבוע, נגמר. זאת אומרת, השש חטיבות, גמרו את מלאי הנשק שלהם בתוך שבועיים. כי עוד הפעם, אמריקאים תכננו את המבצע הזה והם לא, הם לא בנו את זה בציפייה שהם יתארחו להילחם שבועיים בלי לקבל אספקה. זה לא... אין להם רעיונות כאלה בספר הלימוד. טוב, אז אחרי שנגמרה התחמושת, היה לפחות שלושה אירועים נפרדים שקבוצות בגודל של 400 חיילים אוקראינים, פשוט חוצים את הגבול, נכנעים למשמר הגבול הרוסי ופשוט אומרים למצלמות הנה גמרנו את כל התחמושת שלנו אז אין יותר משימות צבאיות שאנחנו יכולים לבצע אנחנו יכולים אה, להיכנע למשמר הגבול הרוסי במקום להיכנע לבדלנים והרוסים באוטובוסים יסיעו אותם חזרה לתוך אוקראינה או שהיה סיפורים שכמה מאות מהם החזיקו בחקירות אבל עוד הפעם, קשה לדעת מה קרה, מה לא קרה. טוב, ניכנס קצת לפוליטיקה. היה מצב מאוד מעניין, שכמו שאמרתי, השאיפה הרוסית, זה מסורת לא, אפילו לא מברית המועצות, אלא מרוסיה הצארית, שלא אכפת להם אם הם מנצחים או מפסידים, אכפת להם בעיקר שכל האנשים בצד שלהם מבצעים את ההוראות מלמעלה. וכמו שאמרתי היה קונפליקט בין סטרילקוב לחודקובסקי והקרמלין מישהו בקרמלין כנראה היועץ המיוחד של פוטין לענייני מדינות לא ברורות טיפוס בשם סורקוב פעם אחרונה שבדקתי פוטין שם אותו במעצר בית כי הוא אחד האחראים העיקריים לכישלון של הפלישה לאוקראינה השנה אבל סורקוב הזה הכריע שחודקובסקי יהיה המנהיג של המדינות הבדלניות וסטרוקוב יהיה לו אפשרות או ללכת הביתה למוסקבה או שיהרגו אותו. אבל אם הוא יסכים ללכת הביתה, ללכת בטוב מה שנקרא, אז רוסיה כן תתרום מספיק נשק כדי להציל את הבדלנים מתבוסה. זה, זה היה פחות או יותר ההסכם שהגיעו אליו. אני, אני אזכיר עוד הפעם שבגלל שהשש חטיבות האלה, שזה בערך, בשלב הזה, יותר מחצי מהכוח המתמרן של צבא אוקראינה, הוא נמצא בקיטור, הם איבדו את הכלים הכבדים שלהם, בעצם חלק גדול מהציוד הזה נפל לידי הבדלנים, חלק גדול הושמד, אז פה היה כבר, מהנקודת מבט של הקרמלין, היה סיכוי כבר יותר מאפסי שסטודוקוב אכן ינצח את המלחמה ואכן יכבוש שטחים נרחבים מאוקראינה והם לא יכולים להרשות שבדלנים פרו-רוסיים ישתלטו על שטח והקרמלין לא שולט בהם ישירות. זה הפחיד אותם הרבה יותר מאשר... כל דבר אחר שכאילו תהיה אה, רוסיה נוספת לרוסיה של פוטין זה, זה בעיקר מה שהדאיג אותם אז אה, סטיילוקוב כמו שאמרתי שכנעו אותו שהוא צריך ללכת הביתה לצאת לפנסיה ועוד אה, הפעם דוגמה של אה, עד כמה בעייתי היה מצב של הנשק והתחמושת אפילו אחרי שהתחילו להגיע משלוחים לרוסיה ביום האחרון שלו כשר ביטחון, הוא מספר שישבו לו מול המשרד איזה 50-60 אנשים בגילאי 30 עד 40 עם ניסיון קרבי עשיר מצ'צ'ניה וכל זה שממש יכלו לשנות את מהלך הקרב ופשוט לא היה לו נשק להביא להם, אפילו לא קלשניקים הם ישבו שם וחיכו להחליף מישהו שיפצע או יהרג ואז הם יקבלו את הרובה שלו. זה, זה היה ה... גם אלו שכן נלחמו, היו באיכות מאוד נמוכה. שתבינו עד כמה נמוכה, האיכות הפיקוד. אחד ממפקדי המחלקות של סטרוקוב היה מספיק מבוגר להשתתף בפלישה להונגריה ב-1956. כלומר, בן כמעט 80. ואורי פה יכול לספר לכם איך בגיל 80 הוא יכול לרוץ עם ארפגה ביד ולפקד על מחלקת חי"ר. נכון אורי? אגב, הטיפוס הזה הוא נהרג גם בקרבות ליד שחטיורסק, לא במערב עצמו אלא ב אפ up. ואז, כן, רגע, יש לי מפה בשבילכם, האם יש לי מפה? כן, הנה. אז הנה. אנחנו בעצם רואים שהכוח שהתקדם לפה הגיע ואז נסגר מאחוריו, כוח שהתקדם לפה נבלם, כל האזור הזה שהיו בו שש חטיבות, כל, הם או נכנעו לרוסים או הצליחו לברוח עד לכאן, וכאן עוד הפעם סגרו אותם, ועכשיו נדבר על... Uh, האירוע הכי uh, שנוי במחלוקת של uh, כל המלחמה. Uh, הוא בעצם מעורפל עד היום כי מצד אחד האוקראינים משקרים לחלוטין, מצד שני הרוסים uh, מסרבים לספר את האמת. ואני פשוט בכמה מקורות נתקלתי בשם רוח הצפון, מבצע רוח הצפון, אז ככה אני אקרא לו. Uh, כוח של לפחות... אלף חמש מאות חיילים רוסיים, רבים מהם צנחנים, כמעט חצי מהם קצינים או בדימוס או בחופשה. עם האלף חמש מאות החיילים האלה היה גם בערך 100 טנקים, 100 נגמ"שים, כמה עשרות טומטים, משגרי קטיושות ולפחות 200 משאיות מלאות בנשק. חצו את הגבול הרוסי לתוך השטח הבדלני, צפונית לנובו-אוזובסק, והתחילו בקרבות כבדים מאוד. הכוח הזה הפתיע לחלוטין את הפיקוד האוקראיני, כי הם ראו איך במשך חודשים הצבא הרוסי עומד מעבר לגבול ולא לא נכנס. אפילו מפריע לבדלנים להבריח נשק, וראו איזה כמה משאיות של עזרה הומניטרית, שבאמת היה בהם אוכל, אולי היה בהם איזה קלשניק, ארפגה או משהו, אבל בעיקר זה היה אוכל שחילקו לתושבים מקומיים. הם לא ציפו שבאמת ייכנס כוח גדול כל כך. והוא התקדם מול התנגדות בסדר גודל של הקרבות שם, מינימלית. ישירות לתוך האזור העורפי של כל uh, מבצע קרדון. Uh, זה בפני עצמו, היה כוח, הוא יותר קטן מהסד"כ האוקראיני, אפילו הסד"כ האוקראיני באזור, השלוש חטיבות שם סביב אולובייסקי יכלו לנצח אותו, אם הם היו uh, מצפים למתקפה מהכיוון הזה. אבל בגלל הפתאומיות של התמרון, האוקראינים לא הספיקו להיערך אליו. ופה uh, הלקח, ה... הלקח הלא נכון והכי כואב מכל המלחמה הזאת, בסדרה של תמרונים חדים, הכוח הזה התקדם תוך יום אחד יותר מ-100 קילומטר, עוד הפעם, דרך שטח אויב, דרך אה, שלוש חטיבות, ולמעשה הכניס את כל הזרוע הדרומית של מבצע קרדון לקיטור. זה מה שהראיתי אה, קודם, שהם פשוט סגרו את כל השאריות של השש חטיבות האלה. אה, ראש החץ המשוריין של הכוח ריסק גדוד דרומית לסאור מגילה, אחרי כמה שעות הוא ריסק עוד גדוד באזור אמברוסיבקה, דרומית לילובייסק, ומיד אחרי זה התחיל לדחוף מערבה וליצור עוד קיטור של אילובייסק, עד שהם יתבצרו באזור של נובה סווית נובוסוויאט דווקא, נובוסוויאט, וזה התמונה שאנחנו מציגים בפתיח של השיחה, נכון? הנה. אז הנה, זה הכוח הרוסי, הם פרצו פה, הם ריסקו גדוד כאן, ריסקו גדוד כאן וריסקו גדוד כאן והתבצרו על הקו פה בערך, קצת יותר מערבה אפילו. ועוד הפעם, הכוחות האוקראינים שהיו מולם היו כמעט פי שלוש יותר גדולים, ובעצם מהקרב הזה הרוסים הסיקו בפלישה שלהם ב-2022, שהם יכולים מול כוח פי שלוש יותר גדול לנצח במהירות ובקלות אם יש להם את גורם ההפתעה וזה מה שגרם לביטחון הכל כך גדול שלהם כשהם פלשו לאוקראינה השנה. טוב, על אילו וייסק, אני רוצה לתת דגש נפרד אבל השאלה היא איך זה יסתדר לנו מבחינת הזמן. אז בואו נעשה את זה בפעם הבאה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם? לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. נתראות בסרט הבא.